אז המשחק שלנו עומד לצאת הדרך לא לפני שועדי הפועל ממשיכים במחאה נגד בעלי הפועל תל אביב וכדורגל אלי תביד. סטיט משאיר את זה למתן האור לשלוש, ומתן האור אוהב את העמדה הזו. כן, מתן באמת בקו עלייה, מוריד הרבה ריבאונדים, הוא צריך להיות מעורב. תראה את קורי קאר עכשיו עם אגרסיביות בהגנה, משאיר כדור גדול לגל איתן, יופי של אסיס, קורי קאר. דרי עושה קצת בלגן. הנה הפועל תעשה עכשיו נקודות קלות, אני מניח, עם סטיט כל הדרך, לא נכנס, אבל קלי מתקן. כשמאבדים כדור מול הפועל, גם סטיט, בצד השני דמונטה סטיט, הפעם יש עבירה של כנפו, יש גם נקודות של דמונטה סטיט. הנה החילוף, יופי של כדור, טודניק, יופי של כדור, סלה עכשיו של הפועל, התקפה יפה. אתה נאור, סטיט בצד השני, אבל ברטימור מסיים כמו שצריך. קהל האדום אוהב את זה. שיפמן. יופי של כדור של שיפמן לטודניק, אבל כל הקרדיט לארן שיפמן עם כדור. שיפמן, אפילו לא יכולה להשוות בהתקפה הזו. בוקר, מקפיץ את גל איתן. בוקר זה גל לשתיים וזה נכנס לו. זה מהלך מצוין של סקורר שיודע מה שהוא עושה. מצוין להגנה עכשיו. מתן נאור לוקח את טודניק פה לדרך. אז מתן נאור, אתה יודע, שרקו לו פאול. אין בעיה, נחזיר. קרטיס קלי מתחיל רחוק את ההתקפה. הוא עושה סל גדול קרטיס קלי. עוד ארבע שניות אולי אפילו לא יכולה לעשות משהו. שיפמן הולך לבד כל הדרך הרן שיפמן. כמעט, כמעט. המחצית מסתיימת. 34 הפועל תל אביב, 25 הפועל עפולה, יש לנו... ניתן לו עוד את הדקות של... כן, צריך קצת זמן. דקות של חסד, ברטימור נכנס עם כל הכוח, איזה סל של ברטימור. אנחנו לא רואים הרבה את ברטימור תוקף את הסל ככה, ברטימור בכל מקום עכשיו. אורי קאר, פנימה אל קרטיס קלי. טודני, קלי בורח אחורה ועושה שתיים קלות. 6-1 להפועל, מאז תחילת הרבע, אליהו מנסה, לא מצליח, וטודניק מראה פה לקרטיס קלי, שגם הוא יודע איך עושים את זה, שניים עליו, וטודניק הפעם מנצח, דרי לוקח, אבל קורי קאר, תראה מה קורי קאר עושה, הבחור הכי צעיר כאן על הפרקט, קורי קאר, קרטיס קלי מסיים, אבל כל הקרדיט לקורי קאר. והנה עכשיו טודניק בצד השני, דרי, לשלוש, משיב לשלושה משלוש, דרי. שבינתיים היה עסוק במסירות, אז אולי בגלל פה פציעה. כן. ראינו קודם לכן, אני לא ראיתי עבירה של מתן האור, ולא של ברטימור, אבל קורי קאר מסיים מתפרצת. ועל איתן, עכשיו ברטימור חופשי, כהן מאחר. עפולה תחזור לעמק עם הרבה חומר למחשבה. עוד עיבוד כדור של עפולה. הנה זה ליקוביץ' וקרטיס קלי! זה כבר שואו טיים של הפועל תל אביב, עפולה מסכנה. טודניק. לוקח גם את קרטיס קלי וגם את מתן האור. שמע, צריך להוריד את הכל. קוין בצד השני, גם זה לא נכנס. טודניק לוקח ריבאונד. אמרנו, הוא דואג לשורה הסטטיסטית. אז הוא גם שחקים בשתי מסגרות. העיקר שטודניק חוגג אבל. גם רמון. ועכשיו יותם שירן חוסם את טודניק, והנה הוא בצד השני, יותם שירן לא מצליח לסיים, גם זה ליקוביץ' לו. אז הנה עכשיו, לא, אברמוביץ' גם לא. בסופו של דבר זה ליקוביץ' עושה את זה, וזה בעצם הסיפור המשחק, בדיוק. פחות או יותר בהתקפה אחת, משהו 200 ריבאונדים בהתקפה אחד אחרי השני, 23 נקודות הפרש.